שלום כולם, אנחנו באורצותם בערוץ, פעם אנחנו משחקים... אוי, באתי מהר מדי. שלום לכולם, אנחנו באורצותם בערוץ, פעם אנחנו משחקים קצת אאוטלאסט, מי שלא זוכר בפרק הקודם חתכו לנו את האצבעות. איזה כיף. אז בואו נמשיך. בבקשה. פה אי אפשר. ופה אי אפשר. אז לאן אפשר? זה קשה. תרגע אחי. פאק. אני לא יודע לאן אני רץ. The key. We need the fucking key. צריך זהר אבל. Not ready. פה אי אפשר, זה נעול. הדרך הזאת אין מה לדבר. פה אנחנו הולכים. אוקיי, ביי. פה אי אפשר לדרך, או פה אפשר ללכת. שום דבר פה. טוב, פה בואו נמשיך רכש. מה קורה? או פאק, הוא יודע לפתוח דלתות. עזוב אותי. או, למה אתה לא... זה מטומטם. לא. אין לי מושג מה אני צריך לעשות. צריך למצוא קי. איפה נמצא עכשיו קי? מצב קשה, קשה, מצב. טוב, אני לא מעיף את זה. בעצם אנחנו הולכים לאותו מקום. מה? זה בדיוק עוזר לי. אוקיי, שנייה חוזר. אז חזרתי. או שאני זוכר שאני איפה אנחנו? אנחנו פה בעצם.
C'est le chapet de ta. Mais ça fait un comme ça. Donc t'as des lettres. Ah, je rate ton temps pour faire le thé. T'as de sourire. Je pourrais glimper. Fuck. Ay, fuck. Aha. Nibe. Bien que même. Un corps de corps. Un corps de corps de toi. On a un problème la saute. Ok, regardez. C'est un chocolat. Je le rachume rien pour טוב, אלא אנחנו מתים. פאק. אוי. אוי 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 אוי. איך הוא עשה לי פאקינג ג'אמפס. יואו. יאללה, אני אחלום עליו בלילה. אנחנו פה מעולה. אבל זה לא מעולה, אבל... סתור לו את הדלת. שיקח לו זמן. צריכים לחשוב לאן ללכת. On va pas ma putain. לך כבר לא נשווה את הסוללה שהוא ילך ניקח זמן
מה, הוא כאילו בכוונה עושה את זה? איזה אני יכול ללכת מפה, איזה גאון אני. נוב. או, זה פה, מעולה. זה כואב כנראה. זה כנראה כאב. רגע, צריך לעשות משהו קטן, שנייה, איך חזרתי? משהו קטן, אוקיי, בואו נמשיך. Find Fader Martin outside. אוקיי, אז תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם, וניפגש בפרק הבא. יאללה ביי, יאללה ביי.